ציפינו שיהיו הפגנות, והמשטרה, במקרה שלנו, לא חסמה אותם. היא נתנה להם לחסום את התיאטרון, היא נתנה להם למנוע מאנשים להיכנס לתיאטרון. אני מרגישה רע מאוד שה-BDS באים ומפגינים מלהופעות שלי. ברור שאני מרגישה, הם מחלקים פליירים, הם קוראים לי טרוריסטית, הם שמים ילדים מתים על יד התמונה שלי, הם עושים דברים מאוד ממש נוראים. ברור שזה משפיע עליי רגשית בצורה מאוד מאוד קשה. החרם על ישראל וסימון מוצריה אומנם בכותרות, אך אחד המוצרים שכבר שנים מוחרם בעולם הוא התרבות הישראלית. אומנים ישראלים רבים עומדים לבדם על הבמה הבינלאומית וסופגים הפגנות וחרמות בשל השתייכותם למדינת ישראל. מבחינת תנועת ה-BDS, אומן ישראלי על במה מייצג את ישראל הכובשת, השוללת זכויות מהפלסטינים. רוני ברקן, פעיל BDS מקבוצת חרם מבפנים, מסביר את דרישות ה-BDS. קמפיין ה-BDS דורש שלוש זכויות בסיסיות שקיימות, שמעוגנות בדין הבינלאומי, שמעוגנות באמנות של זכויות אדם שישראל חתומה עליהן. מדובר על סיום הכיבוש של 67, הכיבוש הצבאי. מעבר לזה מדובר על שוויון בתוך שטחי ישראל, מה שאנחנו קוראים שטחי 48, עבור אותם 20% מהאוכלוסייה שהם במקרה הטוב אזרחים סוג ב', והזכות השלישית והחשובה אולי מכולן זה זכות השיבה. זה שיח של זכויות, הזכויות האלה הן אבסולוטיות, צריך לכבד אותן. אחר כך, אחרי שנכיר בזכויות, נוכל לדון ולחשוב ביחד איך לממש את הזכויות האלה. מדינת ישראל רואה בתנועת ה-BDS איום אסטרטגי, אך מהמשרד לנושאים אסטרטגיים, האמון על התמודדות עם האיום, סרבו להתראיין לכתבה. BDS הוא טרור מדיני נגד מדינת ישראל בדיוק, כפי כשהרשות הפלסטינית מאיימת לפנות לפורומים בינלאומיים נגד מדינת ישראל, באמצעות הפחדה, שאם לא נאמץ את הפתרון המדיני שלהם, הם יעשו את החרמות שלהם. באירוע חסר תקדים בקיץ 2014, בוטלו הופעותיו של תיאטרון האינקובטור בפסטיבל הפרינג' היוקרתי באדינבורו שבסקוטלנד. בערב הבחורה, חסמו פעילי ה-BDS את הכניסה לתיאטרון ומנעו את גישת הקהל להצגה. איך הרגשתם? היום ונורא. ספר. היום ונורא, בדיכאון. אתה נמצא שם מול מערכת של... אתה לא מסוגל לעשות שום דבר מולה, אוקיי? חוסמים לך את ההצגה, התיאטרון שהיה איתך, כי הם דחו את החרם, הם לא הסכימו לשתף פעולה עם החרם, אומר לך, תשמע, אם אתם תמשיכו להופיע פה, אני אתרושש. העיר הזאת הייתה ההצגה הראשונה שאי פעם בוטלה בפסטיבל באדינבורו מאז הקמתו ב-1947. מאז ביטולה ועד היום, נותר הפרינג' הישראלי מחוץ לאירוע עולמי זה. לא מחרימים אמנים ישראלים רק בגלל שהם מישראל, כן מחרימים את אותם האמנים שבאים לשגרר את מדינת ישראל. שלום everybody. אחינועם ניני, זמרת מצליחה בקנה מידה בינלאומי, מתויגת על ידי ה-BDS כשגרירת התרבות הישראלית. היא מוחרמת גם בהופעותיה אשר אינה נתמכות על ידי משרד החוץ. למרות דעותיה הפרו-פלסטיניות, מגנה אחינועם ניני את תנועת החרם בכל תוקף. אני בן אדם מאוד מאוד מזוהה עם מחנה השלום, בכל העולם, בישראל מחנה השלום. העובדה שה-BDS באים ומתנגדים לאדם כמוני, ומפגינים בהופעות שלי, ועושים הכל בשביל לגרום לי נזק, בדיוק מוכחת הנקודה שלי. אם אתה לוקח את הכל מתוך ישראל שפועל למען השלום, ומנסה להשתיק אותו, זה אומר שאינך מעוניין לקדם את השלום. אתה מעוניין להעניש את ישראל. מכיוון שיהודה של התנועה הוא הפסקת הכיבוש ומתן זכויות לפלסטינים, ה-BDS מחרים את האומנים ללא קשר לדעותיהם הפוליטיות. פעילי ה-BDS לשיטתם לא יניחו למי שמשגררים את ישראל. כל תפקידו של משרד החוץ זה תעמולה. תעמולה על מנת להגן על מדינה שלכל הפחות מיישמת שלטון של כיבוש ואפרטהייד. בדיוק כפי שקורה במדע, בטכנולוגיה, בסייבר, בתעשיית החלל, כך גם בתרבות הישראלית. כאשר אנחנו מפיצים אותה, אנחנו מראים את פניה היפים של מדינת ישראל. אני קורא ואני אומר כל הזמן להמשיך להופיע, להמשיך לצאת למסעות הופעות, פשוט לבוז ליוזמות החרם, לבוז להם, זה מה שמגיע להם, בוז אחד גדול. וכך מוצאים עצמם אומנים רבים מישראל חשופים לעתים קרובות לאש ה-BDS. כנגד זאת, אריק אשת מהאינקובטור וחבריו טוענים שמדובר בחרם אלים.
יש להם חופש דיבור, הם יכולים להפגין, הם לא צריכים להחרים. הם אלימים בריטוריקה שלהם, והם אלימים באקט שלהם. חרם זה דבר אגרסיבי. כוחה של תנועת ה-BDS תמון בהיותה בלתי אלימה. היא משתמשת בכוח ההמונים ובתחושת הצדק שלהם. התנועה צוברת תאוצה ולא מעט יהודים ברחבי העולם לוקחים בה חלק. את הצלחתו של החרם התרבותי קשה לאמוד, אך שיתופי הפעולה האמנותיים עם ישראל הולכים ופוחתים. באשר ללהקת האינקובטור, את סבב ההופעות האחרון שלהם הם עשו במזרח אירופה, במקומות בהם ה-BDS אינו פעיל. מרחב הפעולה של אומני ישראל הולך ומצטמצם. כל עוד ממשלת ישראל לא תסיים את הכיבוש ואת מפעל ההתנחלויות שמאחוריו, ימשיכו האומנים לשלם את המחיר.